החיים מזנקת ב-20 שנה, וגם סבא וסבתא שלנו רוצים לממן עכשיו את החיים הטובים. כאן נכנס לתמונה אפי אורנשטיין, מנכ"ל חברת אופק חדש. בוקר טוב, שלום. איזה גיל נושא הפרישה וההכנה אליו צריכים להעסיק אותנו? מאיזה גיל? אז זהו, אורנה, יש לי הפתעה בשבילך. תפתיע אותי. נכון, לפי ניסיוני, להתחיל את זה הרבה יותר מוקדם מהגילאים שדיברת עליהם, וזה לא הסבא והסבתא, אלא אם אנחנו רוצים להיות סבא וסבתא ככה שאפשר... מאושרים שאפשר גם לחיות בכבוד. אני ממליץ מניסיון שאפשר להתחיל את זה, ונכון להתחיל את זה, מגיל 35-40 ומעלה. ויש בני 35 שפונים ועושים את זה? יש להם את המודעות לזה? אנחנו גם מעוררים את המודעות, אבל גם החיים המודרניים עושים את זה. היום אנשים שפורשים, שואלים אותי מה, אנשים פורשים לא בגיל 67, אז אני פוגש יותר ויותר אנשים שהם לא שם, שהם פורשים בגיל 40, 45, 50. זה לא תמיד פרישה שהיא מתוכננת. אנחנו שומעים חדשות לבקרים על כל מיני פרויקטים של הוצאה לפרישה, הרי זה משהו שפתאום מוצא אותך באמצע החיים, ומה אתה עושה עם עצמך. אז גם תוחלת החיים עלתה, אז בכלל אנשים חיים הרבה יותר שנים. לא רק זה, אתה מוצא את עצמך פתאום עם תוחלת החיים בחיי פרישה, שהם הרבה פעמים אפילו, אם לא משתווים אפילו יותר מאשר היית בחיי העבודה שלך. תוחלת החיים עלתה ל-80, 84. ועוד ידינו נטויה. אי אפשר לדעת. ברוך השם. אז איך אתה עוזר לנו? מה אנחנו צריכים בעצם כדי לפרוש? אז הרעיון הוא... כן. הרעיון, אם אני יכול לסכם את זה קודם כל בשורה אחת, זה על העתיד חושבים היום. יש לך דקה לסכם את זה. אוקיי. אז על העתיד חושבים היום. זה רעיון, זה סוג של תפיסה שאתה מוביל את עצמך לשם. מה, חוסכים כסף כל חודש מהמשכורת, מפרישים? אז קודם כל, העניין הפיננסי הוא חלק מהעניין, הוא לא הכל. ואני אגיד את זה בהקצנה הצד השני, כסף לא פותר את העניין. אני גורס, ואני רואה את זה כבר אחרי מאות רבות של לקוחות, שהעניין הוא בכלל מנטלי. איך אתה בכלל מגיע לשם? כי כשאתה מגיע לפרישה, אני עצמי פרשתי לפני שנתיים, ולמרות שאני הוצאתי את עצמי לשם, מרצון ובתכנון, עדיין כשאתה מגיע לשם, יש איזושהי טלטלה שאתה עובר אותה. בוודאי, יש משבר גדול. יפה. אז ככל שאתה מקדים את העניין הזה, ואני לוקח את הבן אדם, מה אני עושה? את שואלת מה אני עושה? אני לוקח, אני ואנשיי, לוקחים את האדם, מתחילים לברר בכלל מי הוא, מה הוא השיג בחיים עד היום, מה נכון לו ומה פחות טוב לו. מה יש לו בכלל? מה יש לו, מה הוא השיג ברמה הכספית, ברמה המשפחתית. אגב, הבן אדם צבר, ניסיון חיים, צבר יכולות. אתם מארגנים לו את הכל כדי שהוא ידע מאיפה הוא יכול להתחיל, או להקל את עניין הפרישה. בדיוק, ואז כשהוא מגיע, כבר שהוא חשב מראש ולא בתוך הצומת עצמה שלכם, אפרופו צמתי חיים, לא בתוך הצומת לכבות את השריפה או להגיב, הוא מוביל את עצמו. ותחושת המסוגלות הזאת, זה מה שאני מאפשר לו לחוות אותה. אנחנו מדברים בלשון זכר, אנחנו מדברים גם לנשים. הוא זה היא. הוא זה היא זה הוא. היא זה הוא והוא זה היא. האדם שאנחנו יושבים מולו. והתחושה הזאת, כל פעם מחדש מצליחה לקחת את האדם, פשוט לרומם אותו. לקחת אותו בתחושה של... יש תקווה. יש תקווה, זה לא רק קרייסיס. זה מעבר לא קל, ואפשר להתמודד אותו בצורה איכותית. ואלה שעושים את זה בגיל צעיר, יותר קל להם עם הפרישה מאשר בגיל מבוגר? כמובן. יש להם הרבה יותר זמן להתכונן לזה. תוואי החיים שלהם הוא אחר, כי הם רואים בקצה לאיפה הם צריכים להגיע, ואז הם עושים את זה בצורה הרבה יותר נכונה ולא מגיבים. הם פשוט מתכננים את אורח החיים שלהם ואת כל מתווה החיים שלהם, המשפחה, הקריירה, למקום שהם יודעים שהם רוצים להגיע אליו. וזה היופי בעניין. אין מקום לספונטניות, הכל צריך להיות מתוכנן מראש. יש הרבה מקום לספונטניות, אבל יש גם מקומות שצריך לעשות אותם בצורה מסודרת ומראש. אני מודה לך מאוד. תודה לך.